שאם הרפורמות לחילוץ ישראל מהמשבר יקברו עם חוק ההסדרים. איתנו על הנושא הזה שניים, פרופסור דן בדוד, כלכלן בחוג למדיניות ציבורית אוניברסיטת תל אביב, ושלמה מעוז, יועץ פיננסי וכלכלי. שלום לשניכם. בוקר טוב. שלום וברכה. פרופסור בן דוד, נתחיל איתך. האם באמת יש תחושה שהרפורמות הולכות להיקבר? קודם כל, לצערי, לא, הרפורמות שאנחנו באמת זקוקים להן בכלל לא נמצאים בחוק ההסדרים. זה מין שיטת תלאים כזו שאנחנו עוסקים בה שנה אחרי שנה. כלומר, יש שם דברים מאוד חשובים, אבל אפילו בשנים שהדברים עובדים כביכול בצורה תקינה, אנחנו עוסקים בעיקר כאן, וזו הבעיה המרכזית, זה הכל תלאים. יש כאן בעיות שהוסתרו במשך עשורים שלמים ברציפות, כי המצב הכלכלי נראה יחסית טוב, הכל צף עכשיו, אבל זו גם ההזדמנות לטפל בבעיות לשורש, ולא רק בצורה כזו. כלומר, אם אנחנו עוסקים בשוק העבודה, למה המצב בשוק העבודה כפי שהוא? כי יש כאן בעיה של השכלה שהיא ברמה של עולם שלישי, שכבר ניתנת הרבה מאוד שנים להרבה מאוד אנשים, צריכים לשדרג אותה, שהם יוכלו, כן. יותר אנשים יוכלו לעשות עבודות. ברמה אחרת. למה מערכת החינוך במצב כזה? 9 חודשים לא התארגנו לפתיחת שנת הלימודים, כן. אז הם גם מספרים את החינוך ברמה של עולם שלישי. מטורף. יש כאן בעיה של חייביות, מערכת חינוך, אלה לא דברים שאף אחד מטפל בהם, לא בחוק ההסדרים הזה ולא בכלל. אז שלמה מעוז, נדמה ששוב, עיניים שלנו נשואות לשבוע הבא, מקסימום לחודש, חודשיים הבאים, אין כאן שום חשיבה לטווח רחוק, לטווח אסטרטגי ארוך. נכון, ואני רוצה לומר שגם אנשים פרטיים וגם עיריות, לדוגמה, הם אומרות לפעמים שהכל בסדר, כמו שפרופסור בן דוד אומר, הכל בסדר, אבל הביוב מתפוצץ יום אחד. מערכות הביוב, זה בדיוק מה שקורה כרגע במשק. והנקודה החשובה ביותר שהיו צריכים לעשות, היא קשורה למה שבן דוד אמר, פרופסור בן דוד אמר, צריכים היו להתחיל, בשמונה חודשים מדברים, יש 700 מיליון שקל ויותר להכשרה מקצועית, ולא מבצעים את ההכשרה המקצועית, כי שר האוצר רוצה שזה יהיה אצלו במשרד, למרות שזה לא תפקיד של משרד האוצר, זה תפקיד משרד התעשייה. והיו צריכים לעשות הכשרה מקצועית מיד, גם מהבית, תכף מדבר על דיגיטציה, וגם אנשים יוכלו להתאים את עצמם לתקופה החדשה, כי המהפך של מה שהקורונה הביאה לעבוד מרחוק, יישאר איתנו אפילו אחרי שהקורונה תעבור, כן. הנגיף הקורונה יעבור. ואת זה לא עושים, וגם לא פורסים, ביחד עם זה לא פורסים את הפס הרחב, כדי שאנשים יוכלו לעבוד מהבית. אלה שגיאות חמורות שפגיעו ביעילות ופריון, כן. של המשק לאורך שנים. טוב, זה לא עושים. מה שכן עושים, זה נותנים איזושהי רשת ביטחון, שכולם מתגאים בה, של דמי אבטלה וחלט עד יוני 2021. אני רוצה לשאול אותך, שלמה מעוז, האם אנחנו מדברים כאן על מלכודת דמי אבטלה, מספקים למישהו דמי אבטלה, והוא מצידו לא הולך לחפש עבודה ונשאר בבית? דמי אבטלה בעיקרון, בתקופה כזאת של משבר שלא היה כמותו 100 שנה סבירים. אבל התחושה היא שהם ניתנים בקלות יותר מדי. ואני הייתי עובר לשיטה אחרת, שבה אני אומר לציבור, כל חודש דמי האבטלה הולכים ומופחתים, כדי שייווצר לחץ מסוים לצאת ולחפש עבודה. גם היום, כשיש 600-700 אלף תלוי איך מודדים מובטלים, יש מקומות עבודה ואנשים צריכים להתגמש ולחפש עבודה. אבל כשאני נותן דמי האבטלה בתקופה ארוכה, וזה נותן כוח קנייה לציבור, בייחוד הצעירים שלא מבינים שזה לאורך שנים, זה יפגע בהם שהם לא עובדים, זה בעיה קשה. ולכן אני הייתי מציע, בהדרגה, להודיע להם שכל חודש או כל 3 חודשים, אני מפחית את דמי האבטלה שיתחילו להתארגן לקראת החיים האמיתיים בקיץ בשנה הבאה או בסתיו בשנה הבאה. אבל כרגע שאני דיברתי עם המון צעירים, אומרים לי, למה לי לעבוד? אני מרוויח ואני עושה בצד, לפעמים עושים כסף, לא מה שנקרא שחור, כן. עוד כמה אלפים. והם לא עובדים, אבל זה יפגע להם בפנסיה, בעתיד, בהכשרה המקצועית, בכל. דן בן דוד, אותה שאלה, אתה שותף לדברים האלה, לתחושות האלה של שלמה מעוז? אני בא לזה מזווית אחרת לגמרי, אני אהפוך את הסיפור הזה על פי, כלומר, לא הולך להיות לנו כאן, לא הולך להיות לנו חיסון, כנראה בחצי שנה הקרובה, בצורה מקיפה. אז ישראל יכולה לעשות מה שמדינות אי אחרות עשו, ניו זילנד, טייוואן, מדינות אחרות, אנחנו למעשה אי, לא אי רשמי, אבל אי מבחינה
פעילות המשק, יש לנו שליטה מלאה על הגבולות, מדינה מאוד קטנה בגודל של עיר, אנחנו יכולים למעשה להתפטר מהנגיף הזה בתוך המדינה, לשלוט על הגבולות ולפתוח את הכל כמו שצריך, ואז גם אפשר להפעיל כאן מדיניות נורמלית. זה יעלה הרבה הרבה פחות כסף מכל הנזקים האלה שעכשיו יש לנו כאן, לסגור את ההוא, לתת לזה כסף, לתת להוא כסף, אלא לתת לזה את הכסף. ככה לא עובדים, ככה, צריכים לחשוב על הדברים האלה בצורה אחרת לגמרי. פרופסור דן בן דוד ושלמה מעוז, נקווה שהדברים שלכם יפלו על אוזניים קשובות, מחליטות וגם מיישמות. תודה לשניכם על הדברים הללו. יום טוב.